שלום, אני סמירה, אחות ביחידה ארצית למניעת זיהומים של משרד הבריאות. אני רוצה להודות לכם על עבודתכם החשובה והמסירות הרבה שלכם בצוותי הטיפול השונים. עקב התפרצות נגיף הקורונה ומתוך דאגה לבריאותכם, נלמד בסרטון זה את כללי לבישה והסרת המיגון. מתמגנים מחוץ לחדר הבידוד, באזור שהוקצה לכך ובו כל הציוד הדרוש להתמגנות. מקפידים על הסרת החפצים שעלולים לפגוע באמצעי המיגון. לדוגמה, תכשיטים, טלפונים ניידים, איטים. בעלי שיער ארוך מחויבים לקשור את השיער. סדר ההתמגנות הוא חלוק, מסכה כירורגית, מגן פנים, חיטוי ידיים ולבישת הכפפות. החלוק מגן על האור והבגדים מפני מגע עם הסביבה המזוהמת והתזה של נוזלי גוף. הוא צריך לחסות את כל חלקי הגוף והמדים. מתחילים בקשירה צווארית. עוברים למעטפת וקושרים מאחור. מסיכה כירורגית חייבת להיות הדוקה כדי לספק הגנה מפני העברת הפטיט. מצמידים את החלק העליון הקשיח לגשר האף ואת החלק התחתון מתחת לסנטר. את השרוכים מושכים לאחור מתחת ומעל האוזניים. יש לזכור כי המסיכה אינה מספקת הגנה לבעלי זקנים. מרכיבים מגן פנים חד פעמי או משקפי מגן. לפני לבישת הכפפות יש לחטא את הידיים. את הכפפות לובשים כך שיעברו מעל שולי השרוול. אל החדר יש להיכנס רק במיגון מלא כדי להימנע מחשיפה למחוללי זיהום. עכשיו אתם מוגנים ומוכנים להיכנס לטפל בחולה. סיימתם את הטיפול? בחדר המטופל קיים סיכון לחשיפת אנשי הצוות למחוללי זיהום. לכן, את המיגון מסירים במקום שהוכן מראש מחוץ לחדר המטופל. באזור הסרת המיגון, נסיר ציוד המיגון בסדר הבא. כפפות, חיתוי ידיים, מיגון פנים, חלוק, מסיכה וחיתוי ידיים. את כל אמצעי המיגון נשליך לפח המיועד. בואו נתחיל. מסירים את הכפפות בטכניקה של inside out. כדי להימנע ממגע של החלק החיצוני המזוהם של הכפפה עם האור שלנו. מסירים כפפה אחת ומחזיקים ביד עם הכפפה. ואת הכפפה הנותרת מסירים בלי לגעת בחלק החיצוני המזוהם. משליחים לפח ומחטים ידיים. לובשים כפפות נקיות, אוחזים את מגן הפנים מאחור ומסירים אותו. ורק אז מנקים אותו בעזרת מטלית לחיטוי. מניחים על המשטח. מסירה את הכפפות, משליחים לפח ומחטים ידיים. במטרה למנוע מגע ידיים חשופות בחלק החיצוני של החלוק, פושטים את החלוק בשיטת inside out. משחררים את הקשר בצוואר ומותניים, פושטים אותו כך שחלקו הפנימי הנקי, הקרוב לגוף, הופך לחיצוני. מגלגלים למעין כדור ומשליחים לפח. ולבסוף מסירים את המסיכה מבלי לגעת בשטחה החיצוני, אלא בגומיות בלבד. משליחים לפסולת ומחטים ידיים. המיגון נועד לשמור עליכם. הקפידו על הכללים. ביחד ננצח את הקורונה.